עוד אחד ושתיים, אז נראה לי שזה הראשון. לא מהקו. עבודה שלו, להיות שופט. מהצד צריך ללכת לעבודה היום, לא? הנה,
טוב עידו. הם באו פה בשביל לשבת בשקט אלא תלמידים לא מעודדים נראה לי קירת אונו, לא יודע, אי אפשר לדעת Yeah.
ריבאונד, אלוהים. פאול. Adam! Uy, aquí pasa.
חזר בדיוק היום, נכון? אתמול אחרי, אתמול חזרנו? זה יום חמישי, יום רביעי? מה, אתה מדבר על עמק חפר? על מה? לא, על חוף הכרמל. חוף הכרמל הכי טובים? כן, שם הם פתרו איזה 30 דומה. נגד קירת אתא הם חטפו בראש. בוא נראה. לא, הם לא... תקופה גם, הוא בתקופה קצת פחות. ריבן כבר, אז לא סוגרים. עידו, הולך לריבן.
בוקושש, יאללה, מהמה, תגמרו את זה כבר, כבר. הוא כדור כבר! שים את זה, זרוק כבר, זרוק! תלחץ, תלחץ אותו, נו! כמו הגנה, מה זה, המטר הזה? זהו, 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 על הזמן, זהו! לא, לא, לא! מה יקרה אם הוא יעבור? יהיה עזרה, אוף! אי אפשר ככה, זה... עדין, עדין! אוף! בא לי לחזור שחק! הלאה, מספיק כבר! Zrok!
קורה? בסדר? Hey,
Oh.
כדורסל בלי שלשות. עדי! זה חלק מהמשחק. איפה אתם שצריכים אותך? גולי, תעודדו קצת, תנסת מהפלאפונים. נועם, נועם, אדם, לשמור!
הזדמנות. יד, יד, טוב, עידו. אין זמן, אין זמן! זרוק, זרוק! וואו, למה אין ריבה? הם לא סוגרים. מה אתה מבלבל את המוח? זה צעדי. הלאה, לשמור חזק. אין שלשה, אין שלשה, אין שלשה. אין שלשה! נותנים להם לזרוק שלוש. איזה טיפשות זה לתת לאמצע, לפינה, יש ארבע שניות. יאללה, אור. אור.